אתם בעוד לראות את הזיקוקים היום בערב? ברור, אני לא מפספסת את זה. הזיקוקים הראשונים ב9, אז צריך לתפוס מקום טוב. 8:30 זה מספיק מוקדם? סבבה. כן. אפשר ב8 אפילו. אפילו יותר טוב. סבבה. זה גם פעם ראשונה בלי אורן בכלל. What the sigma? סוף סוף עצמאות אמיתית, אה? מעבדות לחירות. בומבסטיק סייד איי. בנות, תקנתן הציוד? בטח, כבר פסח. מי שצריך ספרי חוטים, קניתי כבר 5 ב100. אני הבאתי סטוק של ספרי רגיל. רק תיזהר רכבים לי לעיניים. אני אף פעם לא מתחיל, רק מחזיר. יש לי פטיש בגודל מטורף. לפלסטיק אני מקווה. מה לעזאזל?